קו השלוש, זז חצי מטר אחורה, 6.75 מטר מהסף. עוד כמה וכמה שינויים בחוקה, אני מניח שנדבר עליהם במהלך המשחק הזה, במהלך העונה. בינתיים רנדל מראה דברים שהוא לא שכח. ירושלים מנסה להיכנס פנימה, קשה מאוד, צפוף מאוד, שם מכבי ממהרת, עם פרגו עוד יתבקש בזקמן, שרואה את מכבי רצה ל-10-2. זו פתיחה צהובה כאן במלחה פניני בטירוף. והססן של מכבי כולו מריע לליאור אליהו. 10-2, מכבי על ירושלים. פרגו. הנדריקס רוצה כדור, גם אליהו בצבע, פרגו רוצה לבד, עד הסוף, משיג את השתיים, גם עבירה. לא סופר את יוגב אוחיון, ג'רמי פרגו, הזריקות האלה הן זריקות קרובות, גם אחוזים יותר גבוהים, גם ריבאונד יותר נוח. ניני חופשי עם הרחוק בכדור שלו נכנס. פרגו, לבלו. נימה לספורט סיאניטיס, שני אדומים מגיעים לסגור. שיש איש חופשי וקוראים לו דיוויד בלום. יונתן, אנחנו איתך עכשיו. אז דיברתם על השלשות של מכבי ההוראה. ברגע ששחורציאניטיס מקבל את הכדור בהתקפה, כל השחקנים מסביבו, כולם כאלה שיכולים לקלוע שלשות, צריכים לזוז. לנצי עם הדנק שפותח את הרבע הזה. הדעה היא שצ'ק איצון, שבינתיים, אתה יודע, קשה לשפוט במשחקי קדם העונה, אבל לא כל כך מוצא את מקומו. קלט בתנועות ידיים, תעופו, תעופו קדימה. לא מתרומם לשלשה, וואו. ההתגוששות עכשיו זהו הנדריקס. הדור נהדר שלו לפרגו, ובלט ניגש לאבי אבן, לוחץ לו את היד, שהקינסון על ריץ'. לא פוגע בשום דבר, בלי עבירה, פניני לוקח את הכדור החוזר, לזריקה מהירה, וזה נכנס לו גיא פניני. 9 שניות אחרונות, 55-38. מכניס את זה לפרגו, לא טוב. ההרכב הזה עם אליהו וספורצניטיס לא עובד. אוחיון, כל הדרך. שמחון, לשלוש, והכדור הזה נכנס, יש לנו משחק. קלנצי רוצה את הכדור עכשיו עם הנדריקס, מאבקים, דחיפות, השופטים נותנים לזה. קלנצי עכשיו על הנדריקס עם השתיים וגם עבירה. ירושלים מתקרבת ומתקרבת. סם קלנסי 11-2 מאז פתיחת הרבע. פרגו נעשה להיכנס על רנדל, 6 שניות לדרור, צעדים, מוציא אותו לבלו, מרים את השומר, שנייה לסוף שעות, והכדור של בלו נכנס. טל חשוב שנותן אוויר קצת לבלט. ירושלים יכולה לעלות ליתרון ראשון. אוחיון, שוויון, שוויון, 62, מן הקבר חוזרת להפועל ירושלים ועודד קטש. נכנס שם על כל ההגנה ועושה את השתיים, יוגב אוחיון. את פרקיס ואת ניצקי. כרגע יש רק אחד. ניסיון של ריץ' מרחוק, והכדור הזה נכנס. ירושלים ביתרון ראשון הערב. משחק פתיחת היורוליג. פרקיס מרחוק והכדור שלו נכנס. דופק את הלוק, את המבט הזה. הנדריקס, פרגו, פוגע זריקה, פוגע, אוחיון לא מגיע, והנה האימא, פרגו, עובר את אוחיון כדי להיכנס פנימה, מסיק את השתיים, גם עבירה, הצפצף של מכבי כבר הרבה הרבה יותר רגוע. 86-75, 6 שניות אחרונות, בלט כבר עושה את דרכו אל כיוונו של עודד קטש, בלט מנצח את קטש, מכבי תל אביב, מכבי אלקטרה תל אביב, מחזיקת ויה ליגה, ניצחון על הפועל ירושלים, 87-77. עכשיו הענקת הגביע, שרף מבקש מבורשטיין לבוא איתו. הרימו כבר איזה גביע או שניים בחייהם יחד. קופל נותן להם את הגביע. לעונת 2010-2011 עם הגביע אלקטרה תל אביב. מכבי אלקטרה תל אביב מחזיקת גביע ליגה 2010-2011, צולחת יפה מאוד את הטורניר האחרון לפני הדבר האמיתי, לפני פתיחת משחקי היורוליג שבוע הבא בויטוריה מול אלופת ברק.